שלום לכם, קריאה שלישית בצוות שלנו, שני חברי כנסת שהם גם דוקטורים, נחמן שי מהמחנה הציוני, מייקל אורן מכולנו, שמעון ריקלין, איש ערוץ 20, ויואב קרקובסקי, ראש הדסק הפוליטי בכל ישראל. אנחנו לקריאה הראשונה. Bang, bang, screaming and loud noise, and the other guy next to me was shot. We know enough to say that this was an act of terror and an act of hate. And as Americans, we are united in grief, in outrage, and in resolve to defend our people. אז עכשיו זה הגיע לפלורידה, והנשיא אובמה אומר טרור, אומר שנאה, אבל לא אומר עוד מילה. אף פעם לא. מוסלמי, טרור מוסלמי. אף פעם לא. שתי מילים אלה, אסלאם מיליטנטי, לא תעבור את דל שפתיו. למה? לא נכנסות בשערי הבית הלבן. לא, אני אגיד לך, לא, לא, מאוד פשוט, וצריך להבין אותו, משום שזה שתי סיפות. אחת, סיפה אידיאולוגית, והשנייה, טקטית. אידיאולוגית, הוא מסרב להחתים את כל האסלאם בקטם של הטרור. זה אצלו מושרש. טקטית, הוא רואה במוסלמים מתונים כבני ברית שלו, ולא רוצה להרחיק אותם. אז לכן, הוא אף פעם, הוא ידבר על אלימות קיצונית, כל מיני מילים נרדפות, אבל לא את המונח הזה. חבר הכנסת שי, ראיתי שהסכמת מיד. כן, תראה, זה כבר 8 שנים, הוא מסכם, ויש תופעה שהוא לא הצליח להתמודד איתה, זה תופעת האסלאם הקיצוני. הוא קיבל אותה בירושה. זהו, הוא לא התחיל. הוא ניסה בדרכים של דיפלומטיה ציבורית. נאום קהיר. נאום קהיר המפורסם כן. ב-2009. הנאום הזה נכשל. למעשה, אובמה, למרבה העצב, כן, שלא לפחות, הוא צריך להודות שבמלחמה בינו לבין האסלאם, הוא הפסיד. אבל הוא לא עשה את זה. ברעיון האחרון שלו, ג'פרי גולדברג מהאטלנטיק, הוא האשים את המזרח התיכון שזה שלא התאים עצמו לחזון שלו. והיו קטעים יותר גרועים. נשיא ארצות הברית. איך הוא נתן לאחים המוסלמים להשתלט על מצרים, ובנס זה התהפך. בנס, אין לי הגדרה אחרת. ריקלין, אתה מרוצה, אני רואה. קודם כל, אני לא מרוצה שקורה כזה פיגוע וטבח באנשים. כאילו אובמה הוא הבעיה, דאש הוא הבעיה. דבר שני, לפני שאני מתייחס, אני רוצה להגיד לצופים שלנו, תקראו את הספר של מייקל אורן, בן ברית. הוא ספר מצוין, קראתי אותו בחג, אני לא אומר סתם. יש לי אותו עם הרשעה. זה ספר מעורר השראה. פינת התוכן השיווקי. אני לא, אין לי שום עניין, אנחנו לא מאותו מפלגה. עכשיו, לעצם העניין, תראו, אם לא מגדירים בעיה, אנחנו לא יודעים לפתור אותה. וצריך להגיד, זה חזיל לא כל המוסלמים ולא כל האסלאם, אבל מה לעשות שרוב הפיגועים נעשים על ידי מוסלמים. וצריך להגיד את זה, יש אסלאם קיצוני שחושב שהעולם מתחלק לשניים, לעולם של דל חרב ודל אסלאם. ואם אנחנו לא נדע להגדיר את זה, גם פה בישראל, ונשחק את הפוליטיקלי קורקט, אנחנו נספוג פגיעות קשות מאוד. המערכת הפוליטית אצלנו, יואב, מיד קופצת על המציאה הזאת. מן הסתם. קודם כל מוצאים עוד פעם מי שמחפש את אובמה כאויב הקל ביותר של מדינת ישראל. יכול למצוא את זה מיד באופן שהוא מתעלם מהעניין המוסלמי. אבל אני דווקא רוצה להתייחס למה יעשה פיגוע מהסוג הזה, פיגוע דאש באורלנדו, במערכת בחירות, כאשר אנחנו יודעים את גישתו של דונלד טראמפ לכל העניין המוסלמי והרצון שלו, כל הזמן לדבר על כך שצריך למנוע מהם כניסה לארצות הברית, הוא קצת מיתן את זה בתקופה האחרונה במהלך הקמפיין שלו, אבל זה הולך להיות הקו. לי זה קצת מזכיר את הפיגוע שקרה ב-1992 ערב ניצחונו של יצחק רבין בבחירות. לא, בבת ים. הלנה ראפ בבת ים. פיגוע שהפך את התודעה דווקא לטובתו של הביטחוניסט, שהיה במקרה הזה איש מרכז שמאל, יצחק רבין, זכרו לברכה, כי בעצם נתן איזושהי תחושה שהממשלה לא נותנת את הביטחון. פיגוע מהסוג הזה יכול דווקא לשרת את האופוזיציה. הוא צודק, מייקל. הוא צודק 100%. אבל יש עוד 5 חודשים. אבל יש עוד זמן. בטוויטר שלו. אני צדקתי בסן ברנרדינו. אני צדקתי. ואני חושב, יכול להיות, יש מקום לשאול עצמנו, האם הילרי קלינטון לא החמיצה הזדמנות פה. לבדל עצמה מאובמה. משום שאובמה אין לו מה להפסיד. הוא עדיין דבק בתפיסת העולם שלו. יש לו עוד כמה חודשים בתפקיד, הוא לא ישני. היא אתמול הציעה תגובה לא מחודדת נגד הטרור העולמי, בעד זכויות של הטאבים, ונגד הפצת נשק ללא רשיון. היא עשה לחסות את כל העמדות. כן, אבל לא נגע בנושא של האסלאם המיליטנטי, ואני חושב שלעניות דעתי, הייתה יכולה להזכיר את זה, בלי לשלם מחיר פוליטי. נחמן שי, מה אנחנו צריכים להגיד?
מדינת ישראל? כן, מדינת ישראל. מדינת ישראל כמובן צריכה להביע כאב וצער. בסדר, זה ברור. שזה דברים סטנדרטיים. ואנחנו צריכים להמשיך את המלחמה שלנו בטרור. דבר אחד אני לא רוצה, לתת עצות לאמריקה. מספיק. אמריקה תדע להתמודד עם זה. היא התמודדה עם ספטמבר 11, היא תתמודד עם החדירה של דאש ועם הזרוע הארוכה שלו, שפועלת גם בארצות הברית, לא בפעם הראשונה. היא תתמודד. אני חושב שדווקא אם אתה רואה את ההתנהגות של ארצות הברית כלפי המזרח התיכון, ישראל, מייקל אורן, יש שם משגיח, אנחנו דווקא כן צריכים להגיד להם מה קורה, כי הם קצת לא בפורקוס. נכון, אנחנו יודעים להתמודד. בואו, אנחנו עומדים לעזור לכם. אנחנו נסייע בדרכים השקטות שלנו. אנחנו לא צריכים להיות הפיל, אנחנו לא צריכים ללוות את הפיל. זה ברור. ואני אגיד מילה אחת לגבי עצות. אם אנחנו כל כך יודעים טוב להתמודד, בואו נזכור מה שהיה כאן ביום רביעי בלילה. עוד מעט נדבר על זה. אז אני לא יודע אם אנחנו כל כך מספיק טובים כדי לתת עצות, כי אנחנו לא התמודדנו בטרור כמו שצריך אצלנו. יואב, בכל זאת יש מקרה פה שאדם נכנס עם רובה צער. לעולם הומה אדם, 300 איש. ושם מדובר על שני מחבלים עם שני כלי נשק שהגיעו למרחק של 30 שניות מהמטה הכללי של צבא הגנה לישראל. ויש הבדל גדול, הבדל גדול, עוד מעט נדבר על זה. פרוץ, יש כל מיני לקחים. הוא לקח לו 3 שעות, המסכה, עומר, 3 שעות, עמד שם ופשוט... תודה. צניעות. ריקלין. המילת המפתח היא צניעות. ריקלין, המשפט האחרון בקריאה הזאת שלך. אני אומר שלמדינת ישראל בהחלט יש מה לומר ויש מה להגיד לארצות הברית. אובמה מראה שהוא פשוט מנותק מהמציאות, הוא מנותק ממה שקורה במזרח התיכון. ואנחנו כבעלי ברית, אנחנו לא צריכים לקפוץ. לא נצביע בשביל... אבל כבעלי ברית הזו, הוא כבר מים מתחת לנהר. אבל מותר לנו להגיד, אני אוהב את ארצות הברית. אני חושב שכדאי להגיד להם, רבותיי, תגדירו את הסכנה ותפסיקו בפוליטיקלי קורקט. אנחנו לא מופקדים על ביטחונה, אנחנו רוצים לעזור להם. וזה מביא אותנו לקריאה השנייה. פתאום משום מקום, גשם של יריות, בומים. צרחות, משהו מזעזע. שמעתי את צהלות השמחה בעזה ובחלקים אחרים של החברה הפלסטינית ביהודה ושומרון. זה רק מזכיר לנו מול מי אנחנו עומדים ומול מה אנחנו עומדים. אנחנו ננצח. כן, רצית להגיד משהו. תראו, אני רוצה לנסות לקחת את הדיון לשיח שמתקורר פה. אני חושב ששום שר ביטחון ושום ממשלה לא באמת תוכל לשנות את המצב. כל עוד השיח פה הוא שיח שמאלני, ואין סיכוי... זאת הבעיה, שיח שמאלני. חברים, תנו לי... זאת הבעיה. אני אסביר לך על שיח שמאלני. אחרי שאמיר פרץ ישים את הימין, אז עכשיו מה... אני מדבר על שיח שמאלני, ואני אסביר למה אני מדבר, למה אני מתכוון. כאשר מחבל מת פה במדינת ישראל, עושים פה ועדת חקירה. אם יורים במחבל, ישר שואלים, למה ירית? ירו בו כשכנראה היה... חברים, אני לא מדבר רק על המקרה בחברון. כל מחבל שהורגים, נפתחת חקירת מצ"ח, בודקים האם זה היה מוצדק, האם זה היה בסדר וכו' וכו'. וכך מוסרים שמצחוק. מצוין, יופי. יופי, אני אגיד לכם מה הבעיה. יוצאים שני מחבלים רוצחים בלב תל אביב. למה לא עולה על דעתנו כחברה מוסרית לשאול, לחקור את זה. איך שני מחבלים לא נהרגו? גם זה? האם יכול להיות? לא. למה הם יצאו? איך הם הגיעו? איך הם הגיעו לתל אביב? איך הם לא נהרגו? תשאל אותם עכשיו, איך הם הגיעו? הם לא נהרגו, יש שם עדים שמספרים ששוטרים פוחדים לראות במחבלים. אולי טוב שהם נחקרים חיים. זה חברה לא בריאה. וככה אנחנו מגיעים לעוד. הנה, זו המחלה. לא. הנה, זו המחלה. לצורכי חקירה. לא לצורכי חקירה ולא לצורכי בדיקה. מחבלים בחברה המוסרית בעיניי, שבאים לליבה של עיר ויורים באנשים, צריכים למות. שאלה אסטרטגית, האם מחבל מת יכול לספר לנו? ברור. על רשתות אחרות. אני אומר כך. האם זה לא מציל חיים של יהודים? תן לנחמן. בזמן האירוע הם בני מוות ואפשר לראות בהם. כל עוד הם מחזיקים בנשק, בזמן האירוע, כל עוד הם מחזיקים נשק ומהווים איום על הסביבה. מסכים. הם בשלב הבא, כשהם כבר שוכבים או בורחים ללא נשק,
מסכים, למה לא ירו בהם בשעת האירוע? לא יודע. אני לא יודע. למה לא ירו בהם? לא, לא, למה אף אחד לא אומר, בואו נחקור את זה? למה אף אחד לא אומר, בואו נחקור את זה? חברים, יואב קרקובסקי. אני הייתי בודק את זה. הייתי הולך לבדוק את השופט. ברשותך רק קצת עובדות. מאחר והדבר הזה קרה בבית המקצועי שלי, צמוד לאולפני כל ישראל, ומאבטחים של כל ישראל, של רשות השידור, היו מאלה שלכדו את המחבלים האלה, לפחות את אחד מהם. מרגע שהם נוטרלו, פעלו אותם מאבטחים באופן המוסרי הנכון. מה זה נוטרלו? אני לא מבין את המשפט הזה. נורו, פצעו אחד מהם. שוב הפוליטיקלי קורה? למה פצעו אותו? ירו בו, פצעו אותו, גמרנו. נפל משכב, גמרנו. הדיון, זה לא סמנטיקה, זה יציל חיים. אחד. האינטיפאדה קיימת, בועטת, היא לא הסתיימה, זה חלום, כולנו רוצים לחיות באשליה הזאת, היא קיימת, כדאי לזכור את זה. שתיים, מדינת ישראל כדרכה לא מציעה שום אופציה אחרת, שום רעיון מכונן, שום דרך אחרת, אלא רק להילחם ולהילחם ולהילחם ברחוב, שזו הדרך היחידה, אי אפשר להגביר את הטרור. וזה לחול, וזה לחול. השאלה זה לחשוב שאם אנחנו ניקוט ביוזמה, אז הטרור יתפסק. מה שכן יכולים לעשות, אם נאמץ יוזמה, אנחנו נרחיב את מרחב התמרון שלנו, המשפטית והדיפלומטית בעולם, ללחם נגד הטרור. כן, שמעון. אני שמעתי את חבר הכנסת, שני חברי כנסת מפלגת העבודה, חבר הכנסת שהאשים את נתניהו בפיגוע, זה אמיר פרץ, ושמעתי את רון חולדאי שאומר ש... הוא לא חבר. הוא עדיין לא חבר. עדיין לא, אוקיי, מי יש לו אספירציות רק? ושמעתי את רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב. ראש עיריית תל אביב שאומר שיכול להיות שצריך שיהיה פיגוע הרבה יותר גדול ומשהו טראומטי, ואז הישראלים יתעוררו. חברים, זו מחלת לא נפש. לא שמעתי אותו אומר. אז תקשיב, חבל שלא הקשבת לרעיון עם אילנה דיין. אתה לא שמעת, לא כי שמעת. אם אני הייתי מעז להגיד שזה בגלל השמאלנים או בגלל הערבים... אמרת, אבל אתה אמרת. אמרת. לא, חברים, סתיו שפיר אמרה את זה. אני הגבתי לה. סתיו שפיר אמרה את זה, ואמרתי, תראו מה קורה פה. שסתיו שפיר אומרת שזה בגלל המתנחלים, יש שתיקה, מותר להכליל, מותר להגיד על מאות אלפי אנשים שבגללם היה פיגוע. אבל אם אני אעז לעשות כזו הכללה, יגידו לי, אתה גזען, ואתה חשוך, ואתה אלים, נכון? אבל ישבת פה ואמרת, ישבת פה ואמרת, רגע של היסטוריה, ריסה, רגע, מייקל. האירוע עירה, הפיגוע עירה ליד רחוב ארבע. נכון? שם נהרגו ארבעה. נהרגו ארבעה. 70 שנה בדיוק לפני זה. כן, כן, ב-46. לא בגלל המתנחלים. תודה. סליחה? לא בגלל המתנחלים. לא, בסדר. הטרור היה וישנו. אתה מגנה את הדברים של חולדאי ושל פרץ ושל סתיו שפיר? אני לא דובר של אף אחד מהם, וכל אחד אצלנו רשאי להביע דעתו, וכמו שאני מביע דעתי, אני לא מאשים את נתניהו בכך. אבל אני אומר שממשלת ישראל, כדי לנטרל ככל האפשר, כמה שאפשר יותר מתוך תופעת הטרור, היא צריכה גם להציע דרך אחרת, היא לא עושה את זה, וככל שהיא לא עושה את זה, היא מגבירה את התסכול והייאוש. יואב, אני רוצה עכשיו, לא נשאר לנו הרבה זמן לקריאה הזאת, ליברמן, איך זה מוצא אותו? תראה, קודם כל ליברמן הגיע לשם, וכששאלתי אותו בשידור חי, מה אתה הולך לעשות? כי משם הוא הלך לישיבת הקבינט, הוא אמר, אנחנו נעשה ולא נדבר. בינתיים אנחנו לא ראינו מעשים, אנחנו רואים בסופו של דבר, כנראה את התופעה, לא, אבל כנראה שישנה תופעה שמתרחשת, שמתקרבים לקריה שאתה מדבר עליה, כל כך קרובה למקום שבו היה הפיגוע. חליפת האחריות נחתה עליו. אתה ראית את זה גם בשפת הגוף שלו, כשהוא הגיע לשם, זה כבר לא אותו ליברמן משוחרר ונטול רשת שדיבר לאחר כל פרשת. אבל למה אתה אומר שהוא לא עושה כלום? הוא שתה קפה שם. הוא שתה קפה במקס ברנר. נו, גם ליברמן לא בסדר. ברור שהוא לא בסדר. גם ליברמן. חברים, זה לא שמאלנים. יש פה שיח מאוד ברור שאנחנו משחקים כל הזמן רק בחצי מגרש אחד. אני מסכים עם מייקל, אני מבין את זה שצריך לפתוח לנו אופציות מבחינה בינלאומית. אבל אנשי ימין שאומרים שהם יעשו דברים, ואחרי זה שהם מגיעים והם לא עושים את הדברים האלה. תודה. כתב אריאל דן, דברים שאומרים מכאן לא רואים שאומרים. לא, אני רוצה דקה, יש לי דקה על משהו אחר לגמרי. כן, חצי דקה. אני רוצה לנגוע בדבר מזעזע שקרה, שבגלל הפיגוע גם בשרונה וגם בהולנד, לא אגיד, כמעט לא אגיד כותרות פה. הסיפור של איימן עודה, ראש המפלגה. זה יהיה בקריאה האישית שלך. אישי? כן, זה בקריאה האישית. על זה אני אתן לך. ליברמן ישתנה, ואסור להרגיז אותו, כי אם הוא ירגיז אותו, אז הוא יחשוב ש... האוויר בקומה 14 שונה. אין לו מה, אין לו דרך אחרת, הוא יהיה מוכרח בסוף, מסלילים אותו לכיוונים מסוימים, כי זאת הדרך תהיה הגיונית ביותר. תודה, אנחנו לקריאה השלישית.
אני אמרתי דבר אחד, שאם רוצים שהתקשורת תישאר רק בידי האליטות, והיא לא תגיע לציבור הרוסי, הערבי והספרדי, אנחנו נגזור כלל על התקשורת. השם אריה דרעי לא הוזכר, השם ש"ס מעולם לא הוזכר, הוא לא רלוונטי. איך אפשר בכלל לדבר במונחים כאלה של לשנוא? לא לוותר לנו, ודאי לא לוותר לו. לא לוותר לו, שום אופן. הם אוהבים אותנו קטנים. אחרי שיהיה ראש ממשלה צורים. איזה עולם, ביום רביעי בצהריים עוד דיברנו על ארנו מימרן ועל רמי סדן, ותראו מה קרה בעולם מאז. אז בואו נדבר על רמי סדן בכל זאת. נחמן, סכם את הפרשה, אם אפשר לסכם אותה. אני חושב שצריך היה כבר מזמן לסכם אותה בהתפטרותו או בבקשתו לשחררו מתפקידו. אני ציפיתי שהוא יעשה את זה יום אחרי שזה קרה, זה היה מחלס את כולם, כולל את עצמו. מאז הוא רק מעמיק ומסתבך. ההערה האחרונה שלו, המכתב שהוא שלח, שבו הוא מציין שהוא פוגש ומכיר בימים אלה בחורה מרוקאית ומופלאה וכדומה, היי, מה זה? זה כמו לומר שהרבה מהידידים שלי הם יהודים. ומה זה בחורה מרוקאית? מה קרה פה? מה עכשיו אנחנו מתחילים... לצורכי נישואין. לצורכי נישואין. מה זה? מה זה בחורה מרוקאית? מה זה בחורה... זאת הבעיה... הוא בזה הוכיח שהוא לא ראוי לתפקידו. ואמרתי, כדי לשמור על כבודו או מה שנשאר ממנו, שיסיים את תפקידו וישחרר את כולנו מעולו. מייקל? אם דן יכול להתנצל, אני מאחל לו בהצלחה. אני חושב שכבר עבר את השלב של ההתנצלות תועילו. האם זאת הבעיה היחידה? האם אין בעיה שכולם אומרים, ראש הממשלה תפטר אותו? שמה זה אומר בעצם? שהוא מנהל את התקשורת. מלכתחילה ביקשתי לבדוק מבקר המדינה דרך הרשות השנייה, זה לא כך פשוט, בכלל את הליכי המינוי שלו. לדעתי יש שם הרבה מאוד סימני שאלה. איך הוא פתאום מוצא להיות דירקטור, ואיך פתאום בעלי הבית, וזה הדבר החשוב בעיניי, הסכימו כולם על מינויו. מה היה שם? מי הבטיח למי מה? ריקלי, אתה תגיד, הכל בסדר. תשמע אותי, אז למה אתה פונה אליהם? אני מנחש, אני... אז הניחוש שלך לדעתי לא נכון. קודם כל, שבעה דירקטורים אומרים שהוא לא אמר. אם הוא אמר, אני מאוד לא אוהב את האמירה הזאת, ויכול להיות שהוא לא ראוי לתפקידו. חוץ מהאמירה, הכל שנייה, בסדר? אני אגיד לכם מה הבעיה פה באמת. הסיפור האמיתי הוא פה שוורשבסקי, שהוא המנכ״ל של ערוץ 10, הוא זה שהדליף את הסיפור, והוא רוצה לטרפד את המינוי של רמי סדן. זו האמת. עכשיו, למה ביבי נתניהו גאון? כי נתניהו אמר לאריה דרעי, תראה, מה אתה רוצה? אני לא מיניתי אותו, אני לא יכול להגיב. עכשיו, ברור שמינו את רמי סדן כדי לנסות להתחנף לבנימין נתניהו, כי יש חיבור בין ארג'י, יש חיבור בין ארג'י לנתניהו, ואני אגיד לך יותר מזה, ערוץ 20 עלול לסבול מהחיבור הזה, כי לך תדע איזה סיכויים מגיעים. פתאום ערוץ 20 מקום? מספר לכם, ברור שיש חיבור בין השניים. עכשיו, נתניהו לא יכול להגיד לו, מה אגיד לדרעי, כן, אני אחראי למינוי הזה, ולכן אני עכשיו מפטר אותו? לכן הוא אומר, אני לא קשור לזה. ורשבסקי, דרוקר ויוחפז ימשיכו להוביל את הקו האנטי נתניהו. למה עוד פעם דרוקר? מה הקשר? מי זה החבורה שרוצה להפיל? מה אתה רוצה מדרוקר? ולארג'י איני מסמן, יש מאבק בתוך ערוץ 10. תדעו מה קורה. יואב, איך זה יגמר? תראה, הממשלה לא טיפול על רמי סדן. היא לא נפלה על המזכ"ץ, היא גם לא טיפול. כן, אז אני שמח שאתה נרגע. אבל מצד שני, אני בהחלט מסכים שרמי סדן לא הגיע לנקודה הזאת בשל תמימותו או היותו איש יחסי ציבור ואיש תקשורת. זה הוא הגיע כדי להחניף למשפחת נתניהו. יש יותר מדי כלי תקשורת שמנסים בחודשים האחרונים, בשנים האחרונות, להתקרב לצד הזה של המפה, להראות את פניהם היותר ימניות, לעתים היותר מתחנפות גם לשלטון, כדי להרוויח איזה נקודה או שתיים, ובטח לערוץ 10 אולי זה חשוב, נוכח באמת עבר התחקירים וביבי טור סורק אחד. הם רוצים להשלים עם נתניהו. אבל, אני חושב שכל ההליך הזה פשוט פגום מתחילתו ועד סופו. זה מה שאמרתי. אני חושב שטוב יעשה רמי סדן אם הוא רוצה להועיל למשפחת נתניהו, טוב יעשה שיצא מן המשחק. זאת הדרך היחידה שלו לנסות לעזור למשפחה. ואם רמי סדן לא יקבל את ההצעה של קרקובסקי, מה ש"ס יעשו? אתם שותפים איתם? אני חושב שזה הממשלה לא טיפול על זה, כמו שהוא אמר, הוא יכול להתנצל אם זה יתקבל, אני בספק אם כן יתקבל. אני חושב שיואב מציע פתרון מכובד. שלום, אתה ואני, וזה פתרון גם שנתניהו לדעתי חפץ בו. גילוי נאות. גילוי נאות. אני הייתי יושב ראש חברת החדשות של ערוץ 2, ושלום... תאר לך מה הייתי צריך לסבול. איזה רגולטור קשוח. ונשארנו ביחסים טובים.
מנכ״ל ויושב ראש שלא מסוגלים להסתכל אחד לשני בעיניים, לא יכולים להיות דקה בתפקיד. וכנראה שוורשבסקי לא יישאר שם עוד הרבה זמן. לא, אבל גם המנכ״ל של החדשות, גולן יוכפז, אמר שהוא שמע את הדברים האלה, ולכן הוא לא יוכל לעבוד עם רמי סדן דקה אחת. לכן מי שרוצה באמת בקיומה של חברת החדשות, שרוצה את זה שהיא חשובה ביותר, יזוז רמי סדן, יתכבד לביתו, ויעבוד... יש עוד אופציה, לא חייבים לסבור אותה. האופציה היא שוורשבסקי שמצבן את RGE כבר הרבה זמן, כי ל-RGE נמאס להם מהוויכוחים מהממשלה. אבל סדן... הוא יזוז, וחברת החדשות יישאר. אבל זה גם אפשרות. סדן מעצבן את ש"ס, זה הרבה יותר גרוע. אז עכשיו השאלה פה מי יותר חזק. מי יותר מעצבן. קריאה אישית עכשיו. יואב, תתחיל אתה. אני רוצה לדבר על שיח השנאה, שהוא כל כך בקלות תוקף אותנו. היה פיגוע בתל אביב, וריקלין כבר צייץ לנו את זה שהיו כבר, הוא לא היה יחיד, אבל איזה יופי שגם התל אביבים סובלים, זה לא היה רוח שלך. לא, לא כתבתי כזה. זה לא היה רוח הדברים שלך, זה היה... לא היה ולא נברא. לא כתבתי כזה, אבל סתיו שפיר כתבה שזה בגלל המתנחלים, אז כתבתי להם אוטומט כזה דבר, אולי זה בגלל השמאלנים, כציניות. לא היה, גינית חס וחלילה. אני תל אביבי בעצמי, אגב. אבל מעבר לזה, אנחנו רואים את הפיגוע שהיה... לא, אמרתי, הוא חזר. מעבר לזה, הפיגוע שהיה רק בסוף השבוע האחרון באורלנדו, עוד פעם יוצאים כנגד הקהילה הלהט"בית, בכל מיני אמירות מאוד מאוד חריפות, לא בארץ בהכרח, אלא בכלל. יש תחושה שנורא בקלות אנחנו יוצאים ומכסחים אחד את השני בהתבטאויות אלימות. יש איזה סוג מסוים של אלימות בחברה הישראלית ושיח מאוד מתלהם, שבקלות הוא יוצא. הוא יוצא גם במקומות אחרים. אנחנו, כחברת מופת שעליה כתב הרצל את מדינת היהודים, צריכים לנסות להסתכל על עצמנו קצת אחרת, וגם כאשר ישנו ויכוח, לכבד את הוויכוח ואת המחלוקת. אני רוצה לדבר על אותו הדבר. אני משנה את הנושא. אותו דבר. על השיח ברשתות החברתיות. פתאום אתה משנה. כן, אני משנה כי אני רוצה לענות לו. תשמע, קרקובסקי. קרקובסקי. סליחה. אני בעד לגמרי עם כל מה שאתה אמרת. אני נגד גידופים. אני נגד כללות ברשת. אני חושב שמי שתומך, הוא מגלה אפילו גילוי שמחה הכי קטן למוות של כל בן אדם באשר הוא, זו תופעה מגונה, פסולה ובזויה. קודם כל, הגיע הזמן שגם הצד השני, כל אוקיי? הצדדים. הצד, אני מספר לך מה אני חווה, שאני מצייץ בטוויטר ואתה יודע שאני מוכר בטוויטר, ושאני כותב דברים, מגדפים אותי, מקללים אותי, ואני מחפש תשובות ענייניות. אני אוהב לעשות אנלוגיות. יש לי קטע כזה. אני לא קיללתי מעולם בן אדם, מעולם לא הבאתי חס וחלילה, להפך. אני הצעתי לקרוא לרחוב הארבעה, רחוב השמונה, כי זה ארבעה לפני אז, וארבעה עכשיו, לשנות את זה, ולחבר את ההיסטוריה הציונית. להפך. אני הצעתי לכבד את האנשים האלה. איך אפשר בכלל להגיד כזה דבר? אז אני אומר, קרקובסקי, מותר לדעת להתווכח גם אתם, בלי לקלל. אני לא אשם ולא אתם. אתה מבין בדיוק על מה דיברת. לא, אני מבין מה אתה התכוונת, אבל אני חושב שהכוונה היא לא נכונה. אני אגיד דבר אחד, גידופים יש לא רק מהצד שאתה מדבר, זה מכל הכיוונים, אני מציע שיח נקי. מייקל אורן, עכשיו. עכשיו, דקה. עכשיו הדקה שביקשת. להודות לשמעון על הפרגון על הספר, באמת, זה דבר נדיר. בשמחה, ומגיע לך. פרגון פריזור. ספר נפלא. אני מצטרף. תודה, טוב, כך. הדקה מתחילה, דבר. באמת, אני רוצה לדבר על דבר שכמעט ונעלם בגלל האירועים באורלנדו וגם בשרונה, וזו פרשה מזעזעת בעיניי, שראש הרשימה המשותפת, איימן אומן, שזה מפלגה... איימן עודה. עודה, שהוא מפלגה כמעט, מספר שלישית בגודלה במדינה ישראל, פנה דרך המשלחת הפלסטינית לאום בדרישה מהמזכ"ל האו"ם לפתוח ועדת חקירה נגד ישראל על הפקעת קרקעות בנגב בהפליה בגזענות נגד הערבים. תקח משל היסטורי. מדינת אלסקה נרכשה על ידי ארצות הברית מרוסיה בשנות ה-60 של המאה ה-19. תהיה לסמכה, והיום יש תביעות של מדינת אלסקה נגד הממשל הפדרלי, על כל מיני קרקעות. תהיה למצב שמושלת אלסקה בשם שרה פיילין, שאתה מועמדת לסגנית הנשיא ב-2008, הייתה פונה דרך המשלחת הרוסית לאום נגד, לפתוח דרך המזכ"ל האום, לפתוח ועדת חקירה נגד ממשל פדרלי אמריקאי. שרה פיילין לא הייתה יושבת, לא יותר מיום, לא קם יותר משעה על כיסא. לכן הדמוקרטיה הישראלית חייבת, חייבת להגן עצמה. אנחנו מאוד מאוד זקוקים לחוק ההשעיה. את התקשורת הישראלית זה לא מעניין. נחמן. אני רוצה לקחת אתכם לעולם אחר.
חברתי. אני מוביל עכשיו יוזמה להוריד את גיל הבדיקות התלות של קשישים במדינת ישראל לפני שמקבלים גמלת סיעוד מ-90 ל-80. זאת אחת הבדיקות המשפילות ביותר שאלפי אלפי אנשים במדינת ישראל צריכים לעבור כדי לקבל את הסכמת המדינה לאותה גמלה. זה 5 בדיקות, אתם לא רוצים לדעת איזה, אתם לא רוצים לדעת איך, שהמדינה עושה לפני שהיא מחליטה. בדיקות עכשיו, משפילות. נכון, עד עכשיו רק בני 90 ומעלה היו יכולים להסתפק ברופא גריאטרי, אני הצעתי להוריד את זה ל-80. זה משהו פשוט, אבל זה נוגע להרבה אנשים, הרבה יותר אנשים מבעבר, כי תודה לאל, במדינת ישראל, אנשים מסרבים למות, רוצים לחיות, אבל גם החיים שלהם צריכים להיות חיים. אנחנו אומרים אצלנו שכוח. תודה על הקריאה האישית הזאת. הקריאה האישית שלי תהיה קצרה. ביורו שכולנו או חלקנו נהנים ממנו, התכוננו הרבה וטוב שכך נגד טרור בינלאומי, ונקווה שכך יהיה המצב גם בהמשך. אבל מתברר שלא התכוננו נגד החוליגנים השגרתיים, הרוסים והאנגלים שתוקפים אלה את אלה, ויש 2 במצב אנוש, וכדאי שכשמתכננים טורניר בינלאומי התכוננו לא רק נגד הטרור, שזה במקום הראשון, אלא גם נגד חוליגנים פורעים ואנשים אלימים. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום שלום.